היי hey, חבר'ה, מה העניינים? אני רוצה לעשות לכם סרטון קצר של ההכנה לרייד. אני אעבור על הדברים ממש בקצרה. כל מה שאני מסביר עכשיו זה הכנות לקראת הרייד עצמו. ברייד עצמו יש כמובן מכניקה שאני אסביר תוך כדי, לא משהו שצריך להסביר אותו לפני כן. אני אתחיל בדבר הכי פשוט, שזה הקונסומבול. זה בעצם מה אנחנו צריכים לקחת לפני שאנחנו מתחילים את הרייד עצמו. הדבר הראשון שאנחנו נרצה לקחת זה קוטינג. הקוטינג כמובן צריך להיות של ביסט, הוור מביסט, ולכן אנחנו נרצה אינפיוזד קוטינג של ביסט. אנחנו ניקח שניים כאלה, אחד על כל נשק, כדי למקסם את הדמג' שלנו. הדבר השני שנרצה זה את האינפיוזד ביסט וורד פושן, הוא נותן לנו דמג' אבזורפשן לכל מה שקשור לביסט. 10% 40 דקות, גם זה יעזור לנו בוורם. הונינגסטון, כמובן שנרצה לקחת את הפאוורפל הונינגסטון כדי לעשות מקסימום דמג', עוד 7% ל-40 דקות, אנחנו ניקח פאוורפל הונינגסטון. אטריביוט פוד, בהתאם כמובן למה שאתם משחקים. אם אתם משחקים יותר דקס, אתם יכולים לקחת בננה פודינג. אם אתם משחקים STR, אז בננה ברד, מה שייתן לכם 48 אטריביוט לפי הנשקים שאתם משתמשים בהם. עכשיו, חוץ מהדברים הסטנדרטיים האלה, יש עוד שני דברים שהם קריטיים והם חשובים לוורם, שאנחנו לא רגילים לראות אותם בדאנג'נים או בפעילויות אחרות במשחק. הדבר הראשון זה Powerful Incense. אנחנו נרצה לקחת Powerful Incense ולא נרצה לקחת Desert Sunrise. הסיבה שנרצה לקחת Powerful Incense זה בגלל האסיד שיש ברייד. האסיד עושה הרבה דמג' ו-Powerful Incense נותן לנו בעצם עוד 50 רזיסט לאסיד, ולכן הוא עדיף לנו על Desert Sunrise. הדבר השני שאנחנו נרצה לקחת ולהשתמש בו זה הבקבוקים של האסיד. אנחנו נרצה לשתות אותם כשאנחנו נמצאים בסטאקים של אסיד כדי להוריד מאיתנו את האסיד. שימו לב, זה משהו שאנחנו נצטרך להשתמש בזמן שאנחנו נפגעים מאסיד, לא ניקח אותו בתחילת הרייד. יש לזה קולדון ארוך של משהו כמו דקה, ולכן תיזהרו מתי אתם משתמשים בזה. תשתמשו בזה רק באמת בסיטואציות שזה נחוץ והכרחי כדי להישאר בחיים. מה אנחנו לא נרצה לקחת לפני תחילת הרייד? אנחנו לא נרצה לקחת Desert Sunrise, מהסיבה הפשוטה שברגע שניקח Desert Sunrise זה יבטל לנו את ה-Powerful Incense. אנחנו לא נרצה לקחת Gemstone Dust או Oak Flesh, כי זה יבטל לנו את ה-Beast Ward. אז את שני הדברים האלה לא נרצה לקחת, אלא רק את ה-Consumables האחרים, כדי למקסם את ה-Damage ואת ה-Defense שלנו. זה לגבי Consumables. לגבי ג'מים, הדבר השני שאני רוצה לדבר עליו, אז ככה, יש לנו ברייד בעצם קבוצה של range players וקבוצה של melee players ביחד עם ההילרים והטנק. מי שמשחק range players זה גם החבר'ה שיהיו על האורות. על האורות אני ארחיב בהמשך, זה איזושהי מכניקה של הבוס שצריך להכיר, אבל מי שמשחק range עם bow יצטרך להשתמש במה שנקרא cheat and padding. מה זה cheat and padding? זה נותן לנו בעצם acid resistance. כל מי שנמצא רחוק מהבוס, סביר להניח שיפגע מהאסיד הרבה יותר ממי שנמצא קרוב לבוס. ולכן אנחנו נרצה להשתמש ב-cheat and padding למי שמשחק range. מה אנחנו נעשה עם זה? אנחנו נשים את זה פשוט על כל החלקים שלנו של הסט, 5 חלקים. תשימו לב, אי אפשר לשים את ה-cheat and padding על הג'ולרי. ולכן אנחנו, המקסימום שאנחנו יכולים לשים זה בעצם 5 כאלה על כל הסט. כל מי שמשחק מילי DPS, שזה בעצם כל השאר, וגם ההילרים, ירצו לשים את ה-Strike Protection, שזה Cut Pristine Jasper. Cut Pristine Jasper נותן לנו 5% Strike Damage Absorption, ולכן זה קריטי. הדמג' שהוורם עושה הוא בעיקר Strike, וכמובן יש לנו את הדמג' של האסיד. ולכן, אם אתם משחקים מילי DPS, כל הסט שלכם צריך להיות מלא ב-Strike Protection, לרבות ה- ג'ולרי. אז עוד הפעם אני אומר, אם אתם range player, הארמור שלכם יהיה מלא ב-cheat and padding, והג'ולרי יהיה strike protection. אם אתם מילי פלייר, אז כל החלקים שלכם צריכים להיות strike protection.
לגבי אמיולט, כמובן שאנחנו נרצה להשתמש באמיולט עם סטרייק פרוטקשן ונשים עליה ג'ם של סטרייק, ואז בעצם רק מהאמיולט עצמה אנחנו מקבלים 20% סטרייק פרוטקשן. זה מאוד משמעותי, אנחנו נרצה להעלות את הסטרייק פרוטקשן כמה שיותר גבוה כדי שהמתקפות של הבוס יהיו כמה שפחות כואבות. אז אם אנחנו ריינג' אנחנו נרצה את האסיד, אם אנחנו מילי אנחנו נרצה את הסטרייק פרוטקשן. שימו לב, אם אתם ריינג' אתם שמים את האסיד על הבגדים ועדיין שמים סטרייק פרוטקשן על הג'ולרי. לגבי הארטון, וזה חלק חשוב מאוד, כל מי שיכול להחזיק את הארטון של הפיירסטורם, הסטלוורט של הפיירסטורם, חייב להשתמש בו ולהחזיק פה. הסיבה הפשוטה זה שאין לנו כל כך הרבה דרכים לנקות את האסיד מאיתנו, והדרך אולי הכי מוצלחת לעשות את זה זה באמצעות ההארטרון. ברגע שאנחנו מעבירים את ההארטרון הזה דרך שחקנים, דרך ה-DPS'ים, אנחנו בעצם עושים להם קלנס ומנקים אותם מכל הדיבאפים ומכל האסיד שיש עליהם, ולכן זה קריטי שיהיה את זה לכמה שיותר אנשים. זה הדרך הכי אפקטיבית להוריד מאיתנו את האסיד, זה באמצעות הפיירסטום. ולכן כל מי שאין לו את זה, שילך להשיג את זה. אז זה בגדול לגבי הג'מים ולגבי הקונסומבולס. אז עוד הפעם אני אומר, מה ההכנות המוקדמות שלנו? אנחנו צריכים לוודא שיש לנו את הסטרייק פרוטקשן, כמה שיותר סטרייק פרוטקשן יותר טוב. אז אנחנו צריכים את כל הג'מים של הסטרייק פרוטקשן, אם אתם מילי DPS, על כל הסט ועל הג'ולרי. אם אתם ריינג', אנחנו נרצה את האסיד רזיסטנט על הארמור ואת הסטרייק פרוטקשן על הג'ולרי. זה מבחינת ג'מי. מבחינת קונסומבול, הסברתי את כל הדברים האלה אנחנו לוקחים בתחילת הרייד, מה שפירטתי בהתחלה, וההארטרון הקריטי שלנו זה הפיירסטום. לגבי אמיולט של סטרייק פרוטקשן, שימו לב, אתם יכולים לקנות כאלה במרקט די בזול, אבל יש גם את הספורלייט אמיולט שזה נאמד, צריך לבדוק איפה היא נופלת, אבל אפשר להשיג אותה, והיא מגניפי ככה שהיא מתאימה לכל הבילדים. אוקיי? זה לגבי ג'מים וקונסומבול. לגבי הגיר, אז בגדול הגיר שאתם צריכים לרוץ איתו הוא לא משהו מיוחד, הוא לא שונה ממיוטיישנים, זה בעצם הגיר שמתאים לסט שלכם והוופן פרקס שמתאימים לנשק שאתם משתמשים בו. אין גם הכרח שהוא יהיה 700 גירסקור, כן חשוב שהנשקים יהיו 700 גירסקור כדי למקסם כמה שיותר את הדמג' ולהשתמש בוופן פרק. מעבר לזה הגיר הוא פחות רלוונטי להצלחה של הרייד, מה שיותר רלוונטי להצלחה זה ההבנה של המכניקה, ההבנה של הבוס והצלחה של הפייזים וכמות דמג' גבוהה. ככל שהדמג' יותר גבוה ככה זה יותר קל, וזה קריטי באום, תכף אני אסביר למה. זה מעביר אותי לדבר הבא שזה האטריביוט. אז בגדול כל השחקנים בדנג'ן, כל השחקנים בדנג'ן צריכים לשחק למעשה עם מקסימום, למעט הטנק והאילרים שתכף אני ארחיב, כל ה-DPS'ים, גם ריינג' וגם מילי, צריכים לשחק עם מקסימום 50 קון, וכל שאר האטריביוט צריך להיות רלוונטי בהתאם למה שהם משחקים. אז כמובן זה, אם זה רפייר אז יהיה אינטליג'נט ודקסטריטי, אם זה בואו אז יהיה דקסטריטי, אם זה גרייט סורד אז יהיה סטרנג ודקסטריטי, כל אחד בהתאם לבילד שלו. בגדול, כמו שאמרתי, מקסימום 50 קונסטיטושן. זה נשמע לכם אולי מעט, כדי לא לאכול לנצ'ות, אבל האמת היא שמה שחשוב בוורם, יותר מכל דבר אחר, זה הדמג' שלה. הדמג' שעושים לה, ככל שנעשה יותר דמג' לוורם, ככה בעצם היא תעשה פחות פייזים. הסיכוי שלנו לא להצליח גדל ככל שהיא עושה יותר פייזים. כל פייז שהיא עושה הוא יותר בעייתי, הוא דורש יותר מכניקה, הוא דורש יותר תיאום, ולכן ככל שנהרוג אותה יותר מהר, כך יהיה לנו יותר קל, והיא תעשה פחות פייזים. ולכן DPS מקסימום 50 קון, טנק יכול לרוץ עד 150 קון, אילרים כנל, אותו דבר, עד 150 קון, לא הייתי משחק יותר מזה, אבל DPS'ים בהחלט לא רוצים לשחק יותר מ-50 קון כדי להצליח. לגבי הנשקים ומה אנחנו רוצים להשתמש, אז מי שמשתמש ב-Range Player זה החברה על האורות, הם ירצו לשחק עם בואו. בנוסף לזה, מי שמשחק מילי, אנחנו נרצה שיהיה לנו
סורד אחד, גם בשביל הלידרשיפ, גם בשביל הרנד עם הוויר ווינד, אנחנו נרצה שיהיה לנו המר אחד בשביל הארמור ברייקר שעושה רנד. בגדול אנחנו רוצים לעשות כמה שיותר סטאקים של רנד ושל וויקן. הסיבה זה שרנד וויקן עובדים שונה על הוור מאשר שהם עובדים במיוטיישן, אנחנו יכולים להגיע לקאפ הרבה יותר גבוה, ואנחנו רוצים להשיג רנד וויקן מכמה שיותר מקורות שונים, ולכן ארמור ברייקר, קליר אאוט, ספיר, פרפורייט, גרייט סורד, כל הרנד שנותן גרייט סורד, סקייוורד, אנחנו נרצה כמה שיותר רנד וויקן כדי למקסם את הדמג' על הבוס. ברגע שיש לנו אחד מכל הדברים שעושה רנד, זאת אומרת המר אחד, סורד אחת, גרייט סורד אחת, ספיר אחת, אנחנו יכולים ששאר הנשקים שלנו יהיו רפייר, זאת אומרת שאר ה-DPSים יהיו רפייר, מהסיבה הפשוטה שרפייר בשלב הנוכחי של הסיזן ושל המשחק הוא ה-DPS הכי גבוה שיש לסינגל טארגט. אנחנו רוצים כמה שיותר דמג' לסינגל טארגט לבוס, ולכן רפייר זה הדרך ללכת. יש לנו שתי אפשרויות ללכת, יש את האפשרות הזו, היא פחות מוצלחת. האפשרות השנייה זה האפשרות של לשחק עם ה-Evade רפייר. מי שמכיר ששחק Evade רפייר, מי שמסתבך עם זה פחות מכיר, פחות יודע, יכול גם להשתמש בסקילטרי הזה. אבל ה-Evade רפייר יהיה יותר טוב למי ששולט בסקילים ויודע איך להשתמש בזה. האוף-הנד של רוב האנשים צריך להיות איזשהו דמג' שמשרת את הבילד שלהם. אז אם אתם משחקים בו ואתם ריינג' שזה ארבעה חבר'ה על האורות, הייתי ממליץ לקחת משהו כמו וויד או מסקט, משהו שיעזור לכם עם הריינג'. אם אתם משחקים מילי, אז בהתאם לנשק שלכם. זה בגדול כל מה שצריך לדעת על הוורם לפני הרייד עצמו. כאשר ברייד עצמו יש מכניקות, יש פייזים שאני אצטרך להסביר אותם בזמן אמת, בתקווה שנצליח לזה. אז כבר עכשיו להתחיל להתארגן על הגיר, להתחיל להתארגן על הג'אמים, להתחיל להתארגן על האמיולט הרלוונטית, להתחיל להתארגן על הקונסומבול, כדי שתהיו ותגיעו מוכנים לרייד, ואז כל מה שישאר לנו לעשות זה ללמוד את המכניקה. זהו, שיהיה בהצלחה, ואני חושב ומקווה שנצליח לעבור את זה.